זה בדיוק הזמן שבו יוטיוב משחררת את כל המידע שהיא אספה לאורך 2021 ו-2022. משחררת דוח ארוך ובו מציגה את הטרנדים המובילים, פורמטים חדשים של וידאו ומציגה חיבור בין תרבות לבין התוכן הרב שעולה ביוטיוב. הדוח של יוטיוב מציג את התרבות של יוצרי התוכן. כן, זה בעיקר מדובר על החבר'ה הצעירים, אבל אתם יודעים, וגם בואו נודה, כשמדובר על תרבות זה זולג גם אלינו המבוגרים, וגם אנשי הפרסום, שיווק בסקטורים הכבדים כמו ה-B2B ותעשיית הטכנולוגיה. לפני שנה העברנו את הדוח הזה בשידור חי. ציפייה בינינו לבין הצופה, הוא לא יודע מה יכול לקרות בכל... יש פה עומר, פה. בשנה החלטנו לעשות את זה במספר פרקים. אז בואו נתחיל, פרק ראשון, תרבות הפופ משפיעה על כולנו. כן, זה לא סוד שתרבות הפופ, מיינסטרים, חדרה עמוק לתוך הסקטור העסקי. שימו לב למה שקרה פה בשנת 2020-2021, עם סרטי מיתוג מעסיק. רופ. דני רופ, שמעתי שאתם מחפשים עובדים. עשית לנו פורס פוש בנשמה ורינדרת לנו את תאי הנפש. אני חושב שעצם העובדה שמותג בוגר כמו אמדוקס מביא את נוגה ארז לייצר קליפ ומשדרת אותו בפריים טיים טלוויזיוני, אין הוכחה גדולה יותר מזה שתרבות הפופ חדרה ומשפיעה על כולנו. רגע, אבל זה נכון לשנת 2022. יוטיוב מזכירים בדוח שלהם כי כל נושא התרבות צריכת התוכן שלנו השתנתה לחלוטין. הם מדברים ומציגים כך שבשנת 2010 תרבות הצריכה הוגדרה על בסיס סרטים ויראליים. הם היו המצפן. היום מדברים במונחים שונים, קהילה יוצרת, יוצרים, אבל בעיקר מה שמאפיין היום את תרבות הפופ ואת תרבות האינטרנט הוא האינדיבידואל. אני. הלילה זה אני. זה רק אני. אני. I'm living the dream. יוטיוב מציינת כי בחמש שנים האחרונות אנחנו עדים למגוון עשיר של פורמטים חדשים להעברת המסר, סיפור, שיתוף מידע. כל ז'אנר ה-DIY, כל עולם השורטס, כל מציאות הטיק טוק, מעברים מהירים, קאטים מבולגנים, המון צבעים, המון מוזיקות, שום דבר לא קשור אחד לשני. אבל הנקודה המעניינת היא באמת האני. אתם שואלים איך זה קשור למותגי B2B? נכון. הצמיחה של מיתוג מעסיק היא תוצר של תרבות האני. היחס בין המותג לבין העובד השתנה. העובד שם המון דגש על האני. מי אני, מה אני, איך אני תורם לקהילה, איך אני משפיע, איך אני משפר, מה אני מרוויח, והמותגים צריכים לתת מענה לתרבות האני באופן כזה שיספק ערך מוסף, שיספקו תרומה לקהילה, שיספקו משמעות, ואפילו ויבואו ויצילו את משבר האקלים. וכמובן, ישלמו טוב. נחזור לדוח של יוטיוב. 85% מדור ה-Z העלו וידאו בשנה האחרונה. שמתם לב? כבר לא מדברים על צפייה, אלא מי העלה וידאו ואיזה וידאו. זה אומר שהקהל של ימינו הוא אקטיבי, הוא רוצה לומר, והתרבות היא תרבות של יצירה. מעל 60% של דור ה-Z מדברים על צפייה בתוכן שהוא במסגרת קהילה. תזכרו את עניין הקהילה, כי הוא לדעתי פקטור מאוד מעניין, חשוב ומשפיע בכלל בכל הדוח הזה. 65% מדור ה-Z אומר כי צופה בתוכן שהוא רלוונטי אך ורק אליו. וכמובן, מדברים על חוויה. תוכן טוב על בסיס דור ה-Z הוא תוכן שמעביר להם חוויה אינדיבידואלית שמתאימה אך ורק להם. Deep cleaning today because my apartment is absolutely disgusting. אוקיי, אני לא יודע אם זה הדור הצעיר או הדור שלנו, אבל כן, כיום כל מכירה או רכישה מבוססת סיפור וחוויה. זה לא מכירה של נייד שנמצא אצלך בכיס כדי להתקשר אם קרה משהו, אלא זה מכשיר שמייצר עבורך חוויה של צילום, שיתוף, גיימינג, זה ענק, זה סיפור גדול מהחיים. בואו, זה כולה טלפון. אני זוכר את הימים בהם הייתי מתקשר לאמא שלי עם הסימון. Okay, so I'll give you a hint. Your zero is correct. Every other way you're doing it is incorrect.
אז על מה דיברנו? התרבות של היום היא קודם כל אני. זה תרבות מבוססת קהילה. המלצות קהילתיות ותוכן שהוא קודם כל חוויה. יש אנשים שאומרים שאין סבלנות בדיגיטל. אז בהמשך אני אציג את שלושת הקטגוריות הקריאטיביות של יוטיוב. קהילה יוצרת, פורמטים חדשים של יצירה ויצירתיות רספונסיבית. נושא סופר מעניין. אנחנו נראה איך גיימינג משפיע על כולנו, איך הדור הצעיר בא לידי ביטוי במטאברס ואפילו סרטי אימה חוזרים לעניינים. אז ילדי שנות 90, יש למה לחכות.